ניגון עתיק. Circle and couples, מעגל וזוגות. הבת מובילה, יד שמאל כאן, יד ימין של הבן, וככה אנחנו מתחילים. It's all the dance is four steps and four צעדת נייה וצעדת נייה. אנחנו מתחילים, we start with four steps with white, שלוש ו. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, צעד נייה עם מחייה, ועוד צעד נייה ומחייה. ו. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, one, clap and one, clap. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, one. It's going four times. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים. Second part, we're facing the center, פנים למרכז. Opposite. We start צעד ונייה. And. אחת and snap, אחת and snap, and back to three, four. אחת. ושתיים, טובו או עלינו, כי מחול. It's going four times, ואחת ושתיים, אחת ושתיים, שלוש, ואחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. We're coming for the partner. Now we're doing the same, not the same, the same music, בזוגות, partners. Four steps forward with right foot, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. One step forward, one, and bend, and. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, let's go with the right foot. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, ושתיים. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, ושתיים. Second part, two steps slowly, step bend. One, and two, and one, two, three, four. Women's turn, half turn to the left. Boys give left hand behind, יד שמאל מאחורה. And now the same, slowly, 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 and 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, הכל מההתחלה, ו... 1, 2, 3, 4. 1, 2, עם המוזיקה, בבקשה. שומר נשיק נשיק, עלי זה עיניים ולבב.